מזמור מ"ו למנצח לבני קורח על עלמות שיר. אלוהים לנו מחסה ועוז, עזרה וצרות נמצא מאוד. על כן לא נראה בהמיר ארץ, ובמות הרים בלב ימים. יהמו יחמרו ממיו, ירעשו הרים בגאוותו סלע. נהר פלגיו ישמחו עיר אלוהים, קדוש משכני עליון. אלוהים בקרבה בל תמות, יעזריה אלוהים לפנות בוקר. המו גויים מתו ממלכות, נתן בקולו תמוג ארץ. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע. לכו חזו מפעלות אדוני, אשר שם שמות בארץ. משבית מלחמות עד קצה הארץ, קשת ישבר וקיצץ חנית, עגלות ישרוף באש. הרפו ודעו כי אנוכי אלוהים, ארום בגויים, ארום בארץ. אדוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלע.